ועכשיו תכירו את שירי, אורי ובן. אני שירי, אני בכיתה ט', אני חונכת בסניף הרצליה. זה אורי, אני רגיל לדבר בשמון. אורי לדעתי כבר 12 שנים בכנפיים של קרמבו. חיים חברתיים לילדים עם צרכים מיוחדים, זה עניין, זה שאלה מאוד קשה. מעבר לעובדה שיש כל מיני מגבלות, אני לא רואה אותו מתקשר וקובע צהריים עם חבר למשחק, יש קשיים אובייקטיביים של להביא את הילדים להיפגש. גם ככה החיים מורכבים הרבה יותר. והנה יש לך פה סביבה שמציעה חברים, במובן שהוא מאוד מאוד טבעי. מבחינתי, כנפיים של קרמבו הוא חלק מהזהות של אורי. כי אם אתה חניך בכנפיים של קרמבו, זה גם אומר משהו על העובדה שאתה ילד שיש בו צחוק ושמחה, ושיש לו הרבה חברים, ושיש בו הרבה פעילות והרבה עניין. אני חושב שיש פה מישהו שמאשר את מה שאני אומר. אני הרצתי את החונכים שלו. ולראות איך כל אחד מהם מוצא דרך משלו לדבר ולתקשר עם אורי ולהצחיק אותו, ושאורי מדבר איתם בחזרה, זה היה מדהים בעיניי. ובתנועה הזאת זה כל כך טבעי להתחבר עם מישהו שהוא שונה ממך. ובגלל זה גם אני רציתי להצטרף ולהיות חלק מהדבר הזה. וגם למצוא את הקשר שלי עם חניך. וזה כל כך כיף שיש מקום לזה.